הסלביות שהגיעו להשקת החנות החדשה של גליטה בקניון הזהב נזכרו למה הן בדרך כלל לא יוצאות להסתובב בקניונים בסופי שבוע. אני קצת בהלם. יש הרבה אנשים, הרבה ילדים. כמה חם לך מ-1 עד 10? וואו, 11. חם פה בטירוף, חם פה. הישרדות קניון הזהב. אז כן, הקניון עמוס והחנות מלאה, והבנות מפרגנות ומתחדשות. באתי לפרגן פה לגלית, המאממת חברה טובה שלי. אני כבר לא אובייקטיבית, אני פשוט מעריצה את גלית. אני חושבת שהיא סיפור מעורר השראה של אישה שבנתה בעשר אצבעות אימפריה. כל המדרחצים והמדרחצות! כמובן שהשקה לא נחשבת לאירוע אמיתי אם אין שם לפחות כמה כוכבי ריאליטי. ופה אפשר להיות רגועים, היו לא מעט. אפילו שלחלקם הטיימינג לא היה בדיוק אידיאלי. עוד מעט יש האח הגדול. שידור של האח הגדול. שאני ב-9:40 כבר צריכה להיות בבית. קלטתי, אז... אז אני רוצה לעוף כבר הביתה כדי לראות את זה. למרות שעבר כבר לא מעט זמן מאז הצילומים, כוכבי הישרדות כנראה עדיין לא התאוששו מהדרמות על האי, ועדיין היו נסערים מאירועי הפרק האחרון. אני רוצה להכיר לכם מישהו שממש חשוב לי פה. פסל חסינות. אמסלם, השבט אמר את דברו. נפרדנו כאן. שיעת טילטיל רוסלנה אמסלם נשברה. נשברה, היה פרק עצוב מאוד. אבל אתה יודע, כמו שאומרים, המשחק לא נגמר עד שהוא לא נגמר. וואו, אני יכול לגלות שאני ישבתי בבית עם רוסלנה ושימון וראינו את הפרק הזה, ואני רוצה להגיד לך שזה חזר אליי, חבל על הזמן. אני אפילו לא... יצאתי החוץ על המרפסת בשביל הדמעות כבר עוד הפעם, כאילו, כבר לא יכלתי. לא יכול להיות דבר כזה, יכול להיות. בא לי למות. אם הוא ילך בא לי למות. לא חלמתי על דבר כזה, לא חלמתי. זה לא מנהיג, מי מנהיג? ביבי! ברגע שאני כאילו נכנס לעצבים, אז במקום לזה יורדות לי דמעות. יש אנשים שמתרצבנים, אז הדמעות יורדות להם, וזה בדיוק מה שקורה לי. אותו דבר. זה שלך, לא נכון, לא נכון! בוחיין, בוחיין, כותבים שיכתבו מה שרוצים, שיעשו מה שרוצים. מי שישנה איתי בלילה, זה האישה הזאת הביא גאה בי. הכי בעולם אני גאה. אחרי ההדחה אתה העלית הסטטוסים של המשך יבוא, ואנחנו מתכננים עוד... מה מתוכנן? מה שמתוכנן, אתם תחכו לראות. בוא נגיד שאני ורוס לא נשתוק על הדבר הזה. מי שהכי צריכה לחשוש היא לירון, זאת שבזמן האחרון אחראית על רוב הדמעות של טילטיל. תראה, זה היה משחק וזה היה אסטרטגיה לחלוטין שלי ושל עומר, אני לא מתחרטת על זה. כי זה משחק, אני שמה את זה בצד ויש לי את החיים האמיתיים. ואנשים מבינים את זה שזה אסטרטגיה ומשחק. אני לא אעשה את זה ביום יום הרי, אני לא ידיח מישהו עם פסלון. וכולם מקבלים את זה באהבה והם מבינים את זה. הנה התחמנית. התחמנית, האסטרטגית. למה? מפרגן לי דרך אגב. והשחקנית, אני לא יודעת אם זה אמיתי עכשיו. לא, לא, לא. לא, אני צריכה להסביר לה. בחיים האמיתיים אני אמיתית, במשחק אני שחקנית. אבל היא שיחקה אותה. תני לי את האינפוט שלך. אני הייתי מפוצצת אותה, מה קורה? הכל שם בולגן, לא יודעת אם זה מבוים, סתם. מהרעות? מהרעות. לירון לא תגיע לגמר. סתם. טעוניה שכזכור ניצחה באח הגדול, לא מתכננת כרגע ביקור באים של הישרדות. אולי כי היא חושבת שמבחינת חלק מהצופים, היא סוג של עשתה את זה כבר. אבל עם כל היופי הזה, בסופו של דבר חושבים שאני טיטי. כן. אחרי שהייתי מועמדת 12 פעמים, העמידו אותי, ארזתי, סגרתי, פרדתי, הגעתי חמישיית הגמר, לקחתי את זה, ובסופו של דבר בא אליי מישהו אומר לי, איזה חיה בהישרדות. תשמחו על טעוניה שתדע מה לענות למי שמתבלבל. ומה קורה עם השורדת האמיתית טיטי ועם לירון בפרק הייחוד של היום? הנה הצצה. חברים, זה עוד לא הכל. השבט שיפסיד, יגיע למועצת השבט, ויאלץ להדיח את אחד מחבריו. אבל זאת תהיה מועצה שתתקיים באור יום, ממש לאחר המשימה הנוכחית. עכשיו אתם מבינים למה החסינות כאן שווה יותר מכל פרס? אני יודעת שזו המשימה הכי קריטית עבורי. עכשיו זה המאני טיים. זה החיים או המוות. אני צריכה לתת את כל כולי במשימה הזאת. אני חייבת לנצח אותה. כי אם לא, זה ברור מה היה הסוף שלי.